אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, והיום אני עם האחד והיחיד, היוטיובר שפרש יותר פעמים מיוטיוב ממה שהוא העלה סרטונים, גבי גבות! אין יותר טראומטי מזה? לכל בן אדם? הנה, אתה עושה צחוק? אי אפשר לעבוד ככה! אז חברים וחברות, היום אנחנו בבלוג כדורגל מאוד מאוד מיוחד. גבי, מה אתה עושה? אני בצ'מפיונס ליג. איזה צ'מפיונס ליג, אחי? אתה יוטיובר שפרש מיוטיוב, מה אתה מבלבל את המוח? תן לי לחבוט! יואו, תקפצו מהגג וזהו! אז חברים יקרים, היום אנחנו בבלוג כדורגל מיוחד במיוחד לכבוד ההשקה החגיגית והרשמית של האדרנלין XL כלפי המשחק הרשמיים של ליגת העל. גבי, אתה מכיר את ליגת העל? אני? מה פתאום? נו, ספר להם כמה טוב את מכבי חיפה וכל היום רואים משחקי כדורגל וכל מה שאנחנו משחקים במחשב וקוראים לך לשלישיית הנובים. נו גבי, בוא נצלם איתנו סרטונים, אתה רק רואה, מפסיד, בוכה, נהרס לך מצב רוח ואז אנחנו לא עושים שום דבר? הכל נכון חוץ ממי שמכבי חיפה תמיד מנצחת. ברור, מכבי חיפה תמיד מנצחת, בוא נראה את המאץ' היסטורי שלהם, בטח. בטח אני יודע מה זה מאץ' היסטורי. יפה. אז גבי, שים לב על מה אנחנו מתחרים היום באתגר ובמה יזכה הזוכה. אוקיי. תחזיק. יס. דבר ראשון, מארז אדרנלין, שכולל גבי, שים לב, קלסר לאיסוף קלפים, לוח משחק, מדריך לשחקן ו-18 קלפים עם אסים. אסים? אסים. תחזיק. תוריד, תחזיק. בואי. שים לב גבי, קופסת אספנות שכוללת 5 מעטפות ו-5 אסים כפול 4. וואו, כך תחזיק. Thank you. וגבי, לסיום סיומת, החלום שלי כשהייתי ילד, 100 מעטפות של קלפי משחק. בבקשה תחזיק, כל זה הולך למנצח של היום, אבל כרגע גבי, זה לא אתה. לא. תניח. יופי. אתה יודע שזה שלי בסוף. זה אמור להיות איום. זהר מעני אבא שלך מנקנק אותי עד עלות השחר. באו אליי אדרנלין אקסל ואמרו לי, עידן, אנחנו רוצים אתגר שמשלב כדורגל עם משחק. אז אני כמובן בחרתי במשחק הכדורגל שכולנו אוהבים, כולנו מכירים, הקלאסי ביותר. פיפה. מה פיפה? גבי, בראול סטארס. בראול סטארס. בראול סטארס, אחי, יש בראול בול? כדורגל בבראול סטארס, מה אתה חושב? שאתה סוס בפיפה ואני חמור בפיפה, אז אתה תעשה לי סטרייק? חברים יקרים, שימו לב איך עובד האתגר. אנחנו בעצם נמצאים במתחם המרקנה שבחיפה, והם אשכרה שמו לנו שער תקני של ליגת העל של כדורגל, ואנחנו הולכים לעשות עליו את אתגר המשקופים. אז איך עובד כל סיבוב? אנחנו מתחילים בבראול בול, הראשון שמכניס שער מתחיל את אתגר המשקופים, השני צריך גם להכניס גול כדי להצטרף אליו, ואז בעצם הראשון שפוגע במשקוף מקבל נקודה, ומי שמגיע לשלוש נקודות גבי, מה זה? שלוש נקודות גבי, הולך לזכות בכל הדברים האלה. מה אתה אומר? וחברים, נוסיף בונוס קטנטן, בכל פעם שמישהו יזכה בנקודה ויקח סיבוב, הוא ייקח חבילה של אדרנלין אקסל, יפתח אותה כי אין סאונד יותר מספק מלעשות לחבילת קלפים. יפה, גבי, תודה. וכמובן, הוא יזכה בקלפים, הוא ישמור אותם אצלו, ובוא נקווה בשביל גבי שהוא יקבל אסים של מכבי חיפה, כי אם לא, הוא כנראה ילך. רק מכבי חיפה. אתה לא מחליט עליי. תן לי פה. גבי, אתה מוכן? תן לי. חברים, שימו לב, ככה נראית חבילת קלפים של אדרנלין אקסל. יש לנו פה אשכרה יותר מ-100. זה לא נורמלי. וואי, זה בלאגן, רואים את זה שם נראה לי? וואי. עכשיו, חברים, אנחנו פותחים קופסת אספנות שיש בה אסים. עכשיו נראה איך נראים אסים. אוקיי. אז בקיצור, חברים, ככה נראים אסים, הם נראים הרבה יותר מיוחד, כאילו אין מה להשוות, רואים שזה אסים. בעצם על הקלפים בחלק התחתון יש מספרים שמייצגים את הנתונים של הקלף. כלומר, התקפה, הגנה, קישור והניקוד הכללי. אז ככה בעצם כשמשחקים עם חברים, אפשר לעשות סוג של מלחמה עם הנתונים של הקלף, ואנחנו ממש עכשיו נראה לכם איך זה נראה. אוקיי, חברים, שימו לב, יש לנו פה שני לוחות משחק, ובעצם על כל לוח של משחק, 11 שחקנים עם 3 מחליפים. עכשיו, גבי, שים לב, מי שמנצח עכשיו בסיבוב של אדרנלין אקסל, מקבל יתרון לאתגר שלנו, והוא בוחר בסיבוב הראשון גם את המפה שאנחנו משחקים בבראול בול, וגם את הדמות שמי שנגדו לוקח. אוקיי, אז גבי, אני בוחר להתקיף מן הסתם עם חלוץ, למרות שלא חייבים. אני לוקח את החלוץ הזה, יש לי כאן את ניקיטה רוקביצה, וההתקפה שלו היא 88. אתה צריך עכשיו לקחת בעצם שחקן מגן, ואתה צריך שההגנה שלך תהיה יותר מ-88. אוקיי, אני לוקח את זה. לואיס הרננדז, מכבי תל אביב. כמה הגנה? 84. למה? אני שמח. למה? מכבי חיפה ניצחה את מכבי תל אביב, אחי, אני בסדר עם זה. אוקיי.
אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז חברים, זה אדרנלין אקסל, ככה משחקים, אלו הם קלפי האיסוף, האסים, הכוכבים, היהלומים. וחברים, שימו לב איזה מגניב, אשכרה לאדרנלין אקסל, יש אפליקציה שאיתה אפשר לסרוק את הקלפים שאתם אוספים, ואז יש לכם אלבום וירטואלי חוץ מהאלבום במציאות. אז אני שם לכם קישור למטה להורדת האפליקציה בחינם, כנסו למטה, תורידו אותה, ותתחילו לאסוף. ובקיצור, גבי, נגד In The Game, אתגר הכדורגל של אדרנלין אקסל, חברים יקרים. בואו נתחיל. וחברים, אנחנו מתחילים. אנחנו בתוך ברול סטארס, In The Game נגד גבי גבות, וכמובן, אני מממש את היתרון שלי. גבי, שים לב, המפה שאני בוחר, זאת המפה הזאת. אוקיי. Okay. זאת המפה. וכמובן, חברים, שאני בוחר לגבי את הדמות, אז גבי... אני לא שחקן ברול סטארס. הדמות שאתה הולך לקחת. אתה יכול לבחור גם את אחת החדשות, אני לא יודע מה הם עושים. גבי, אתה הולך לשחק עם ספראוט. עקצתי ושכפלתי. חברים, אני כמובן לוקח את פרנק. גבי, שיהיה לך בהצלחה. אוקיי. Let's go. מי שמכניס גול, ישר רץ לאתגר המשקופים. מי שלא הכניס גול, צריך להכניס כדי להצטרף אליו, ומי שפוגע ראשון, נקודה. גבי? אוקיי, אני רדי. קדימה. יאללה, חברים, התחלנו! אוקיי, אוקיי, אוקיי. אימאלה, אימאלה, זה רוח, אני מתניע. בום! מה יש? נודר! בום! ובום! מה אני עושה? ושים לב, גבי, זה אחד. וזה... רגע שנייה, לא! לא מאמין! זה אפס! אוקיי, אוקיי. יואי, לא. אוקיי, אוקיי, תכניס! יש אחד אפס! ביי, גבי! אני לא יודע מה אני עושה, מה זה? נו! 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 יש! גבי! אני ויתרתי לך! 1-0! ויתרתי לך! ואין לי לב ריאה! ויתרתי לך! איזה... ויתרתי לך! למה אתה לא מתנשם? כי אני משחק הרבה כדורגל. אני לא. הופ! בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה! אוקיי, יש לנו כאן 4 קלפים רגילים, וקיבלתי חביב האוהדים פעמיים, עידן ורד, אני מכיר עידן ורד. עידן ורד יפה. ועומר דנינו. בבקשה, חברים! יאללה, רדי, קדימה. יאללה, גבי, בהצלחה! 1-0. קדימה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, דירו. זה הזמן, זה הזמן. יש! נשבע! מהר, מהר. לא, אני לא מספיק, אני לא מספיק! איזה טעות שבחרתי עם המפה הזאת. לא, לא, לא. אוקיי, רגע. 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 יו! איזה מחיקה! איזה מחיקה! מה זה? מה זה? איזה מחיקה, לא מאמין! לא מאמין! איזה מחיקה, תביא את הגול! לא, לא, לא. יש! אין, אני לא יודע איך ברולסטאר. מוק! יש! יש! טוב חברים, אז הגיע הזמן שאני אפתח את החבילה. שלינג! עכשיו יש לנו 2 שחקנים זוחרים. וואי, מה זה? קיבלת יהלום! קיבלתי, חברים, קיבלתי יהלום, אתם רואים? קיבלנו אחד, סמואל בראון, שמשחק בקריית שמונה, והשני הוא מתאה ליוויץ', שחקן בבני יהודה, שחקן מאוד טוב. אחלה שחקנים, יותר טובים משלך. תודה רבה. שים בקופה. חברים, 1-1. סיבוב מספר 3. לבחור דמות, אני אקח את... אני אקח אותו. אני לא יודע מה זה הדמות יותר. אני לא אומר לך. אני אקח את אותו. אני על רדי. אני גם על רדי. יאללה, בהצלחה. יאללה, בהצלחה. אולי תצליח להתחיל סוף סוף אולי, כן, אם אני אצליח לפעמים אחד... אולי, אתה את פרנק? לא יודע. אוקיי. לא! בוט, קדימה, בוט! בוט, ענית לו! כן, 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 ענית! יופי! לא, לא מאמין. יופי! יופי! קדימה! קדימה! יש ללכת! יש ללכת! לא, גבי לא! גבי לא! גבי לא! לא! יאס! לא, אני לא מאמין שזה קרה עכשיו, אני לא מאמין. למה לקחתי דיינמייט? לא! וואו, זה נכון! תכניסו, עכשיו תכניסו, עכשיו תכניסו. נו, הכדור! הכדור! נו! יש! לא, גם מידי, לא. אתה רוצה את זה? גם מידי, לא. שים לי פה סמל של מכבי חיפה. טוב, אז חברים, 2-1 לי. זה היה מאוד מאיים. עכשיו אני פותח חבילה. יאללה, שחקנים טובים, תן לי את זה. תן לי! וואו! הופה, הופה! נטע לביא אל קפיטנו, מכבי חיפה. וואי, אמיתי. חביב האוהדים. חביב הגבי. חביב הגבי אל קפיטנו, עם נטע, אם אתה רואה את זה.
דבר איתי. דבר איתי, ודן מורי ממכבי תל אביב. יפה מאוד, גבי. טוב, חברים, 2-1 לגבי. זו יכולה להיות הנקודה המכריעה. ולא יודע אם שמתם לב במקרה, אבל אנחנו די גמורים. ולכן, גבי. מה? יש לי הפתעה. חברים, אני... הייתה לי הרגשה שזה יקרה, כי אני לא משחק כדורגל כל כך טוב. ולמזלי, יש לי משפחה של אנשים שאוהבים כדורגל בשונה ממני. אז גבי, אם תסתכל לכיוון הרחוק שמה, אני הבאתי את בן דוד שלי, חברים. קוראים לו תומר. תומר, יש לך פה קצת חומר. Okay. אז חברים יקרים וגבי, במחיאות כפיים, מקבל את שחקן החיזוק שלי, שהולך להחליף אותי לסיבוב הזה, ואמן, הוא יעשה 2-2, ואולי נצח לנו את המשחק, קבל את תומר. וואו! היידה תומר! וואו! בוא תומר, בוא כנס לפריים, תן לי לחיצה, תביא לחיצה, תגיד שלום לגבי, אתה מכיר את גבי? שלום, שלום, שלום. אתה מכיר את גבי? כן. אז חברים, זה בן דוד שלי תומר. בן כמה אתה תומר? 10. בן 10. ותומר, גבי, עם כמה שאתה חושב שאתה מבין בליגת העל, יש לך פה פעלה לא קטע. אתה אומר? סליחה, למה אין לי פרצוף של כדורגל? זוכר איזה פריט מידע שהוא יורשם. כמה המשחק האחרון היה? 3-0. הקלפים האלה ילכו גם אליכם, אתה תנצח, אנחנו פה ב-team up together, אז זה שלך. בזמנכם לבחור דמות, אל תיקח אותו, קח דמות שאתה טוב איתה. גבי, בהצלחה. יאללה. תומר, תן לו בהצלחה. בהצלחה. ג'י, יאללה, חברים, let's go, let's go, אני מתומר. תומר, אתה מייצג את כל האומה. את כל הילדים שאוהבים כדורגל נגד גבי הזקן. מכבי חיפה! לך מפה, אדון מלושה, לך מפה! לך מפה! טוב, חברים, לצערנו הרב, כאילו, נפרגן, תומר, כפיים לגבי. כפיים לגבי, רגע, תפריות. אתה מרשה לי לתת לו חלק מהפרס? כן. חלק מהפרס, כך תחזיק. תומר, חופשת אספנות של אדרנלין אקסל, יש פה 5 אסים ו-5 מעטפות, זה בשבילך, תחזיק. פרסים טובים, מכבי חיפה, שרון שרי, יש לך פה. נכון. חברים, גבי הוא הזוכה שלנו, באתגר של אדרנלין אקסל. תודה רבה להם על שיתוף הפעולה הזה, שאשכרה גורמים לי לצאת מהבית, לעזוב קצת את המחשב ולעשות דברים באמת מטורפים. וכמובן, כרגיל, להשפיל את עצמי ולהראות שאחרים יותר טובים ממני בהכל. מנחה יושב ראש איגוד הכי גרועים ביקום. חברים, שימו לב, אני שם לכם למטה בתיאור קישור להיכן ניתן לרכוש את כל הקלפים של אדרנלין אקסל ואת כל החבילות ואת כל הדברים. לכו תיכנסו למטה ותתחדשו לגמרי לגמרי, ממליץ לכם, זה קלפים ברמה גבוהה. גבי עם כל הצחוקים ושהוא בן 20 ו... 2 אמר לי לפני הסרטון, עידן, נכון שאתה כאילו מביא לי גם אם אני לא זוכה? בטח. אמרתי לו לא, אבל הוא זכה. זכיתי! אז חברים יקרים, זה היה הסרטון להיום, תנו בלייק למטה, שתפו אותו לחברים, ותכתבו לי אם אתם רוצים עוד אתגרי כדורגל מיוחדים, כי האמת שנהניתי, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. אבל עד אז תומר, יאללה ביי!